יש לנו פה את הרדבוקס, אנחנו הולכים היום להראות לכם איך משתמשים בהם. יש לנו פה 22 מנות אוכל, יש לנו 12 שקיות מים, מים מינרליים, חיי מדף שלהם 50 שנה, כמובן גם כשרים. יש לנו פה 2 שקיות חימום, אלה התנורים שלנו, אנחנו נראה לכם איך אנחנו משתמשים בהם. יש לנו גם 22 חימומיות. זה פד שבמגע עם נוזל גורם לריאקציה ומתחמם ל-180 מעלות. יש לנו פה 4 כפות מתכלות. הגענו למזון. יש לנו פה 22 מנות אוכל, 4 מתכונים של מזון, טנדורי קינוע, טבעוני. יש לנו ריזוטו ירקות עם טופו טבעוני. יש לנו פודין אורז עם שיזיפים, זה צמחוני וחלבי, חלב ישראל. ויש לנו גם פודינג לחם עם תפוחים וקינמון, צמחוני, חלבי, חלב ישראל. כמובן, הכל כשר, בהידור הכשרות, סטאר קיי, מוכר על ידי הרבנות הראשית של ישראל. תראו כמה אוכל יש לנו בכל קופסה. כל מה שיש ברדבוקס, בן אדם אחד יכול לשרוד 12 יום עם אוכל ומים. 4 נפשות יכולות לשרוד עם האוכל ועם המים 3 ימים. מבחינת הטכנולוגיית מוצר, למנות האלה יש תוקף של עד 15 שנה, ולמים יש חיי מדף של 50 שנה. אנחנו פה בנריה דוד נותנים לכם את הפתרונות, גם מזון בטיולים וגם מזון לחירום, לשקט הנפשי שלכם. אתם מוזמנים לבוא אלינו לנריה דוד, ניתן לכם את כל הפתרונות האפשריים.